מה זה אומר? שאתה צריך לדאוג למזון, לפרנסה, לכלכלה, אתה צריך לדאוג לבגדים, הצבע של הנעליים יהיה צריך להיות תואם עם הצבע של התיק והחגורה, היא לא יכולה לצאת לרחוב בלי זה. אתה צריך לדאוג לקורת גג. בדבר האחרון, ולא פחות חשוב, ותקשיב טוב, היא קובעת מתי כואב לה הראש. האחריות היא שלך, אבל היא קובעת מתי. אני מסכימה. אוקיי? אין לי ספק. אז אלה הם ההתחייבויות, אוקיי? אתם היום, בשביל מה אתם פה? לחסות את הגב שלהם. יש לכם שני תפקידים. התפקיד הראשון זה לוודא שהם חותמים מרצונם הטוב, בלא שהיא עומדת עם האקדח על הרקה של אנדרי. אוקיי? זה אחד. בשתיים, איפה הטבעות? זה לאשר את הטבעות. מי קנה את הטבעות? אוקיי. זה שווה בערך שקל וחצי. נגדיל לשקל 90, נהיה לארג'ים היום. 99. בכל זאת, אוקיי, בסדר. אז אלה... אלה הם שני התפקידים שלכם, ואחר כך אתם תצטרכו כמובן לחתום. בואו נשמע מכם, תספר קצת איך הבחור הזה. הבחור הזה? כן. נראה לסבן. כן. בדקנו. בסדר? כמה שנים לקח לנו, והגענו למסקנות. הוא בסדר? יפה. ואיך הנסיכה? בסדר. כן. בדקנו כמה שנים. כן. סבבה. יפה. זה אומר שאתם מוכנים לקבל אותה למשפחה שלכם? כן. ואתם מוכנים לקבל אותה למשפחה שלכם? כן. אז אם שניכם מסכימים, בבקשה תקומו, לחיצת ידיים שניכם. אוקיי. להסתכל על המצלמה תמיד. כן, הראינו קצת, כן. תודה. לחיצת יד, רגע, תעשו לחיצת יד. אה? לחיצת יד. אלינו, כן, טוב מאוד. אוקיי. הכל בסדר. הכתובה אומרת ככה. בחמישי בשבת, ב' באפריל 2015, אור ליום שישי, 14 ימים לחודש ניסן, שנת 5775 למיריית העולם, שנת ה-67 למניין עצמאות ישראל, שאנו מונים פה, בעיר ראשון לציון, תיבנה ותיכונן במדינת ישראל. איך החתנו? אנדרי בן סרגי ונטליה לבית ביחלנקו, ואינה בת בלרי וילנה לבית פוזדניאקוב, נכון? באים בברית הנישואים, והם אומרים, ואחר כך אולי גם אנדרי יגיד, נפעמים אנו מן הנס הגדול שהפגיש בינינו, ושהביא אותנו להתאחד בברית הנישואין הקדושה הזאת. אנחנו מאמינים שכל עושר שמגיע לזוג מכביל את עצמו, וכל צרה שנופלת על זוג מתחלקת לשניים. בהתרגשות גדולה אנחנו עומדים כאן לפניכם ביחד, מוכנים ומזומנים להתחייב זה לזו וזו לזה, כי בחרנו לחיות את חיינו יחדיו, בטוב ובקשה, לתמוך איש באשתו, באישה בבעלה, בשותפות מלאה, גם בחומר וגם ברוח, להוקיר ולכבד האחד את השני, להיות מודעים לשונה ולמשותף, למפריד ולמאחד, מי ייתן ונעמוד באומץ בקשיים המלווים בחילה זו, ביהי ביתנו מושתת על אהבת האדם, אהבת ישראל, אהבת החיים ואהבת הבריאה כולה, אשרינו שזכינו לקים בית בישראל. אוקיי? הכל בסדר? מסכימים? כן? אז בוא, אנדרי, תקום. קח את העט, תמשוך כלפי מעלה. חזק. ותגיד, במשיכה זו? במשיכה זו? מקבל אני? מקבל אני. את שטר הכתובה. את שטר הכתובה. אוקיי. בוא, שב. תחתם פה. שמשפחה פה לא נכון. זה מה שככה קיבלתי. בלי רב בבית. אוקיי. פוזדניאק. אוקיי. עד, אוקיי, זה אני. ולהסתכל על המצלמה? לא, שכתוב קודם ובסוף אנחנו. כשהוא יסיים, כן, עכשיו תשים את העת על הנייר ותסתכל עלינו, שלא תטעה, כן, טוב מאוד. אליו רק לקובי. תודה רבה, מעולה. אוקיי, הנה. רגע, לאט לאט. תסתכל. או, מעולה, כן. רגע, אליי קודם. עכשיו תסתכלי אליי. עכשיו אליו. מעולה. זהו? אוקיי. איך קוראים לך? איליה. איליה, בבקשה.
חתימה פה, נקרא את החתימה של אנדרי, ולהסתכל על המצלמה. זהו? בסדר? כן, אני בסדר. ואיך קוראים לך? משה. משה, בבקשה, פה למטה, מתחת, נהינה. זהו? יפה. אוקיי, באיזה שעה הגעתם? לכאן? כן. 6:20. אוקיי, זה אומר שהיום בסביבות 6:20, 6:30, הגיעו לפה שתי משפחות. אבל בסוף הערב, אחרי האוכל והריקודים והשתייה, תצא מפה משפחה אחת מאוחדת ומלוכדת. ומה שהתחלנו לעשות עכשיו זה להקים משפחה חדשה בישראל, להקים בית חדש בישראל, אוקיי? שיהיה לכם המון המון מזל טוב, תודה. אוקיי? גם לכם, בקרוב גם אצלכם, אוקיי? מזל טוב, גם מזל טוב לכם. בואו נעשה תמונה כולנו ביחד. כולנו ביחד, תמונה. יאללה. שימו ידיים כולם. טוב מאוד. בהצלחה! עוד פעם? עוד פעם, יאללה, יהיה פוטושופ. כן, כן, חברות חברים, זה הזמן, זה הרגע לברך את כל האורחים היקרים שלנו בברכי הדירקטור, וברוכים הבאים לעולמי גאלה. Как бы решен лицион. Дорогие друзья, дамы и господа, конечно же, самое время поприветствовать наших дорогих гостей. Можно услышать аплодисменты от всех. Громкие бурные аплодисменты. Все вместе, друзья. מחיאות כפיים, אפשר לשמוע מכולם? יותר חזק, חבר'ה! אוקיי. אז בראש ובראשונה אני רוצה להזמין למתחת לכנפי הפופה את קרובי החתן היקר שלנו, ההורים המאושרים, סרגי ונטליה, יחד עם סבתא אלה. בבקשה. דרגי דרוזיה, דבי גספדה, דבייתם סרישת. ваши громкие бурные аплодисменты родителям жениха Сергей и Наталья вместе с бабушкой Аллой. Громче, друзья, встречаем! Друзья, громче, все вместе! Продолжаем дальше. ומחיאות כפיים הכי רועשות. בואו נקבל את קרובי הכלה. אמא ילנה, יחד עם אח יקר קיריל. בואו נקבל אותם. דרוזיה, ваши неумолкающие аплодисменты. Мы встречаем нашу маму, нашу прекрасную невесту, маму Елену, вместе с братом, невестом Кириллы. Друзья, громче, громче, все вместе. Аплодисменты не умолкают. Мы встречаемся вместе, друзья. Аплодируем дружно, друзья. בעבר הבא אני רוצה להזמין שושבינה מתוקה שלנו, גאיה, בבקשה. לאט, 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 לאט
Друзьям встречаем нашего маленького ангелочку Гаю, который украшает дорогу наших молодых. И пуля белаван, кула не гешет ада шамаем, а я фашу банашим. Цоэдет, цад бен цад, яхат, и бахир либа. Хаварот, хаварим,